הגיע לעיירה, איזה צייד, אמר, זהו, שמעתי, יש פה דוב, אני הולך לצוד אותו, להביא אותו, נתלה את הראש שלו פה על המסעדה, וזה יהיה סוף הדרך. טוב, יוצא הצייד, מכין את הציוד, לוקח את הרובה, יוצא לדרך, נכנס ליער, איכשהו מוצא כאילו איזה ענף שבור, רואה איזה עקבות על הרצפה, ממשיך, ממשיך, פתאום הוא קולט אותו מאיזה 100 מטר, הוא ככה מוריד את הנשק, שם בין כוונות, טק, הדוב נעלם. פתאום הוא מרגיש, מסתובב, רואה את הדוב, הדוב בא, תופס אותו, דופק אותו. זה מטעמים זה. בקיצור, הצייד, מה זה עצבני? וואלה, הוא שילינג וזה, עד שהוא מצא את הדוב, הדוב הביא לו שיחוק וזה, אמר, אני הולך לקנות תת מקלע, אני הולך לרסס את כל היער, לא אכפת לי. טוב, לקח M16 מחסניות וזה, הכולו מלא נשק ותחמושת, יוצא ליער. יוצא, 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 יוצא. עוד פעם, עקבות, קקי של הזה, פה ושם, קולט את הדוב 300 מטר. מוריד את הנשק, לאט לאט, דורך, שם בין כוונות, הופ, הדוב נעלם. פתאום עוד פעם הוא מרגיש ככה, מסתובב, רואה את הדוב, הדוב דופק אותו. טוב, הצייד כבר אומר על, באמת על הזה שלי, אני קונה עכשיו RPG, אני הולך לפוצץ את היער, לא אכפת לי, הוא ימות, אפילו אם הוא יהיה קילומטר ממני. טוב, באמת, עוד פעם לוקח את הזה וזה, יוצא לאיזה צוק, קולט את הדוב למטה, מוריד את ה-RPG, מכוון בין כוונות, טק, הדוב נעלם. פתאום הוא מרגיש שזה מסתובב, הדוב עושה לו, מה, אתה לא בא בשביל הצייד, אה? אה?